האם היה נראה לכם הגיוני לשלם 40 יורו על מעבר כביש, שכל מה שהוא עושה זה מוביל לצד השני? אז התשובה היא כן, אם הכביש מוביל לנוף כזה, אני במעבר שנקרא גרוס גלוקנר, בערים באלפים, והסיבה שאני מצלם לכם את זה לא מגולח ובלי עניבה, זה כי ביום חמישי הקרוב הולכת להיות הרצאה על בידול, איך למצוא בעסק שלכם את הבידול, מקומות אחרונים ממש, יום חמישי שעה 4, אני חוזר מאלפים ישר אליכם, ואם אתם רוצים להירשם פשוט תלחצו פה על הקישור ונלמד גם אתכם איך לייצר ייחודיות בשירות שלכם, כך שתוכלו לגבות מחיר יקר אבל עדיין הגיוני, ונקווה שאנחנו נתראה בהקדם. ביי ביי.